אני יכול לטפל לך בזה בלי ניתוח. ואז הוא מביא את כל זה לחברת הביטוח וחסים את זה. עמית, בוא נמשיך. שירותים רפואיים אמבולטוריים. זה כל הבדיקות והטיפולים שעושים, כמו שאמרת, שהאדם לא מאושפז. זה עיקר התביעות שיהיו לכם. זה תוספת או זה כלול? לא, זה כלול. זה כלול, זה לא הרחבה. זה עיקר הדברים שאתם תשתמשו בהם. למשל, התייעצות עם רופא מומחה. 2 בשנה, עד 948 שקל להתייעצות. זה להתייעצות בגין ניתוח. זה כל התייעצות. כן, כל בעיה שיש. חבל דעת, אגב, להתייעצות לא צריך הפניה. זאת אומרת שמישהו כואב לו משהו, יש לו איזושהי בעיה רפואית, הולך לרופא מומחה להתייעץ על הבעיה, מביא ממנו סיכום רפואי ואת הקבלה ומקבל את הכסף. בדברים אחרים צריך שתהיה הפניה של רופא מומחה, אוקיי? אי אפשר לעשות MRI בלי שקיבלת הפניה מרופא, כי אתה החלטת שאתה רוצה לעשות, צריך הפניה של רופא שאמר, תעשה MRI. לא, אם עשיתי MRI, אז מה? ואז את יכולה לקבל החזר עד 4,741 שקל לשנת ביטוח. אם עשיתי את זה דרך הקופה. אז תחליטי, אם הקופה הביאו לך בעוד 5 חודשים, פה עוד מעט תראי שאת יכולה לפנות למשרד שלנו ולקבל את זה תוך מספר ימים מועט, אבל פרטי, ואז עולה לך כסף, ועל זה תקבלי את זה. אם אתה עושה דרך רפואה משלימה, זה לא קשור, רפואה משלימה זה משהו אחר לחלוטין. רפואה משלימה זה לא דברים כאלה. רפואה משלימה זה אקופונקטורה, דברים שיאצו, דברים כאלה, זה לא קשור. לא, רפואה משלימה לא קשור לזה. את מקבלת לשב"ן שלה, דרך השב"ן? כן, אבל עוד פעם, התורים שלך יהיו ארוכים. אם תרצי לקצר, תוכלי דרך הביטוח לעשות יותר מהר פרטי. אבל אתה עושה לי דרך... לא, את יכולה לקבל גם וגם. את יכולה לקבל גם מהקופה, ואז חברת הביטוח תשלים. אז אני לא מבין מה שואלת. תנו לי לשמוע אותה, כי אני לא מצליח להגיד מה אני אומר. רופא אורתופד לא עוזר לבד, כי אין לו עוזר, אתה מגיע לסוג זה המלצות. אבל זה לא קשור, אנחנו לא מכסים את זה. אנחנו מכסים פה, כבר לא כתוב. כתוב לך חוות דעת רפואית של רופא. כן? לא של מישהו שהוא מעשה, הוא עושה טיפולי שיעצור, הוא מספר לך שהוא יעזור. לא. רופא צריך לכתוב, הפניה. בסדר, רופא טוב לזה. אוקיי, עשה הפניה. כן. זה לא מכוסה, כי אין לכם טיפולים אלטרנטיביים בפוליסה. אם היה טיפולים אלטרנטיביים, היה כזה, אין, זה עוד כסף. אוקיי? כל דבר אמרנו נוסף עולה כסף. זה מה שהבת שלכם החליט שהוא רוצה שיהיה בפוליסה. טיפולים אלטרנטיביים הוא לא רצה. אני אגיד לכם גם למה. טיפולים אלטרנטיביים... לא משנה, אין טיפולים אלטרנטיביים. תעשי דרך הקופה. אין בפוליסה שלכם. רוני, אפשר לקבוצתי להוסיף באופן... לא. אתה יכול בפיתוח פרט לפנות בגיל ורדי, ואם הם יכולים אולי להוסיף לכם טיפולים אלטרנטיביים באופן פרטי, אז הם יוסיף. זה אתה צריך לבדוק מול. בסדר? שאלה לסיום. הריון. אתם רואים שיש כיסוי, בואו נמשיך. עמית? אתם רואים כל הדברים האלה, יש לכם כיסוי בפרק האמבולטורי. אוקיי, בואו נמשיך. עמית. רובד הרחבה זה מי שרוצה לעבור למסלול ניתוחים מהשקל הראשון, אז זה בדיוק אותו כיסוי, רק אין צורך לפנות גם לקופת חולים. רק לחברת הביטוח. מה? פחות בירוקרטיה, אתה פונה רק לחברת ביטוח, לא, דבר נוסף, אתה פונה, כדאי לפנות דרך סוכנות גיל ורדי, למלא טפסים על הביטוח, להעביר מסמכים, והם מסדירים לכם את כל הנושא של הניתוח, תקבלו את כל... הם עושים את ה... או משלמים לבית חולים, נותנים התחייבות, דברים מהסוג הזה, לתשלום עבורכם. עוד דבר שיש יתרון לשקל הראשון, כי אתה יכול לפנות לעשות ניתוח דרך השב"ן, ואז בשב"ן אתה צריך להמתין חודש או חודש וחצי לניתוח, כי יש הרבה אנשים שצריכים לעבור את הניתוח הזה גם דרך השב"ן. ואז אם אתה לא רוצה להמתין את התקופה,
אתה לא יכול לבוא לחברת הביטוח ולהגיד לה, תשמעו, אני שם צריך להמתין חודש, לא, אתה צריך להמתין. ולעניין בחירת הרופא? בחירת רופא, עוד פעם, אתה יכול לבחור רופא בשב"ן שהוא בהסדר איתם, וגם בחברת הביטוח רופא שבהסדר איתם. אבל אמרתי, אם הרופא בשב"ן לא בהסדר הוא לא בהסדר עם השב"ן, אבל הוא בהסדר עם חברת הראל, יחסו לכם כאילו זה השקל הראשון. אתה יודע להגיד את ההבדלים בסכום בין שב"ן ל... עוד מעט תראי את זה. בוא נמשיך. הנה, פרמיום. את רואה, הגענו בדיוק למה שאפשר. זה הרובד הבסיס. עכשיו שתדעו לכם, שמה שאתם רואים פה, קודם כל לפני זה היה לכם איזה 142 שקל או משהו כזה. עד עכשיו. מה? הרובד הראשון זה כולל ניתוחים? ברור, כי ניתוחים משלימים שב"ן. אמרתי על זה. אוקיי, עכשיו... פעם היה לעובד... מלחמה עם הראל. רגע, פעם היה עובד ובן זוג 240 שקל. זה היה תעריף משפחתי, אין יותר תעריף משפחתי. אוקיי, אז זה קפץ. נגמר, הראל לא הסכימו יותר לתת, אגב אין לי את זה באף ארגון, אין לי יותר תעריפים משפחתיים. אני משלם מהרובד הראשון 1,300 יכול להיות, אבל אם תעשה, היית עושה ביטוח פרטי, אני יודע כמה עולה. מה שהיה עולה לך פה, היה עולה לך אולי פי 2. אני יודע כמה עולה. היה עולה לך פי 2. אז תמיד צריך לראות את הצד השני גם. כן, אבל פעם היה משפחתי רק 240 שקל. היה, עם נגמר. כל הילדים, פעם זה היה היה גם, נשמע... פעם גם טראמפ לא היה נשיא ארצות הברית. בסדר. היה פעם. אז מבחינת החבר'ה הצעירים אצלי במשרד, זה עלה להם ב-50%. כי תחשוב על זה, 240 וכל הילדים חינם, עד גיל 24, היום הם משלמים משהו כמו 400, שהם היו משלמים 240. גם אם היה להם פרמיה משפחתית, זה היה קופץ להם להרבה. לא קשור. גם הפרמיה, אם היו מסכימים לפרמיה משפחתית, גם היא הייתה קופצת, היא לא הייתה נשארת 240. לא, אבל זה היה 240, כולל הילדים, זה מה שאני אומרת. אז אני אומר עוד פעם, אם הייתה פרמיה משפחתית כזאת גם היום, כן. היא הייתה הרבה יותר מ-240. זה מה שאני אומר. אבל הראל לא הסכימו לפרמיה משפחתית. זה לא היה נשאר 240. הלאה, זה היה אוקיי, בוא משמעותי, נמשיך. זה הבעיה. אני לא יכול לשמוע. רגע. אני לא מצליח לשמוע. עוד פעם, תשאלים מההתחלה. כן. אז הוא יהיה, אם אני לא טועה, הגדרנו עד גיל, עמית, הגדרנו עד גיל 67 או 70, כאילו גם אם מישהו פורש לפני. עד 67 ומ-67. גם אם הוא יפרוש בגיל 60, הוא ישלם כמו פרמיות עד גיל 67. אוקיי. פה יש לכם את הפרמיות של רובד ההרחבה. מישהו רוצה לרכוש את ההרחבה. שזה עובר ממסלול שב"ן לשקל הראשון, זה הכל. הלאה. ילד שלישי ואילך חינם לילדים עד גיל 24, כן? כולל 24. אם מישהו יש לו 8 ילדים עד גיל 24, הוא משלם רק על 2. אפשר לשאול אותך משהו שאולי זה יהיה קצת חשוב? תכף, רק אני אסיים, ואני תכף מסיים. בוא תמשיך. בעוד שנתיים וחצי, סליחה, יהיה מועד התאמת פרמיה. מה זה מועד התאמת פרמיה? אם הראל הייתה יודעת שעכשיו היא נותנת פרמיה ל5 שנים, הפרמיה הייתה הרבה יותר גבוהה. בעוד שנתיים וחצי הראל תבדוק מה מצב הרווחיות של התיק. כמו שהיה לכם בפוליסה הקודמת שהיו עושים כל 3 שנים, בדיקה כזאת, וגם העלינו לכם פרמיה במהלך תקופת הביטוח בגלל הפסדים. גם פה הראל תבדוק. אם נגלה שיש הפסד, יהיה לה את הזכות להעלות את הפרמיה, אנחנו לא נחזיר לה את ההפסד. נניח שהפסידה 4 מיליון שקלים, היא לא תקבל מאיתנו 4 מיליון שקלים, אלא יהיה לה את הזכות להרים את הפרמיה כדי שלא תמשיך להפסיד גם קדימה ליתרת תקופת הביטוח. קבענו נוסחה נדמה לי 30% משהו כזה, שהיא לא יכולה לעלות מעבר לזה, את הפרמיה, הכל כתוב בהסכם בין העמותה לבין הראל. עמית, אני רוצה לשאול את השאלה רגע. רק שנייה. כן, מה השאלה? אני כבר מבוטחת כמעט 20 שנה. אוקיי. הילדים שלי מבוטחים, הבן שלי הגיע לגיל 25, התחתן עם מישהי במקרה שעובדת במדינה.